אימא לסרטון חדש ביחד עם היפה מכולם, מיכאל ספיר! לא, עידן תלם. צודק, צודק. היום אנחנו הולכים לעשות סרטון שאני לא יודע מי חשב על הדבר הזה, איכשהו זה עלה במוחנו. הולכים לבדוק האם אתם שם בבית, באומגל, אתם נכון, יכולים לא למצמץ 10 שניות. אם תצליחו לא למצמץ 10 שניות, אתם תקבלו מאיתנו כסף, תפקין ותקבלין, דורים, דורים. כמה כסף? אני חושב שנתחיל ב-10, נעלה עד ל-100. אני אומר נתחיל ב-100 עד ל-1000. אני לא משלם את זה, מה אכפת לי? טוב חברים, אנחנו נתחיל בסכום של 10 שקלים ונעלה. רגע, יש קאץ', יש קאץ'. מה קאץ'? אם הם ממצמצים? לא, לא, אנחנו לא מספרים להם שזה האתגר. אנחנו נכנסים פשוט לשיחה ורוצים לראות האם מישהו יצליח לעמוד באתגר בלי שנגיד לו שזה האתגר. זה אתגר ממש קל, פשוט לא למצמץ. מה הבעיה? הנה. איי, איי, נו, נו! הצמצתי. טוב חברים, אז בלי וזה זמנו יותר, בואו נתחיל לסרטון! היי. אחד. שומעת? שתיים. בהצלחה. שלוש. ארבע. ארבע. חמש. שש. איי, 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 נפסלת! למה? למה? נפסלת! וואו. נפסלת. גם נתקעת. היא מתה. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. איזה טוב! טוב, טוב, טוב. רגע. יש לנו פה זוכה. שומע? נו, שומע. זכית ב-20 שקל. מה זכיתי? 20 שקל, אתה יודע למה? איזה כיף לי. אני יודע, אתה לא נראה שכיף לך. תקשיב, אתה לא מצמצת, אז אתה מקבל 20 שקל. מה הפייפל שלך? אתה רוצה להגיד לי לא למצמץ? לא, כבר עמדת באתגר. כבר הצלחת. תביא את הפייפל שלך. הוא לא מאמין לנו. הוא הסתלבט עלינו. אולי הוא עושה עלינו אתגר. אני לא מצמץ. תביא את הפייפל שלך. מה הפייפל שלך? אתה רוצה את הכסף? הוא ממשיך לומר למצמץ, הוא חושב שהאתגר זה, הוא לא מצמץ עד עכשיו. אחי, אני רוצה להביא לך את ה-20 שקל. מה? מה? לא. איזה בן אדם. אולי נביא אותם לסתם מישהו? טוב, טוב, בגלל שהוא לא לקח את ה-20 שקל, אנחנו פשוט נעשה שמי שיוצא לנו עכשיו... מי שיוצא... סתם מישהו, כל מי שיוצא... כל בן אדם פיזי. כן, מקבל את ה-20 שקל. יאללה. בוא נריץ. בוא נעשה את זה. שומע, יש לי שאלה מתקילה בשבילך. יאללה. אתה רוצה לקבל 20 שקל כאן ועכשיו? תחשוב על התשובה שלך. לא. הוא אמר לו, אז להעביר אותו. טוב. אוקיי, אז ביי. שמחנו לדבר איתך. אני בן. אמרתי שזה מתקיל. כי אמרתי שזה מתקיל. אז הוא רוצה להגיד נגד כדי... כן, אבל זה לא עבד, חבר'ה, אני אשיר. באמת. פשוט היית אומר כן ומקבל. אתה אשיר? היידה, וואו! וואו! חברים, יש לנו כאן את הזוכה ב-20 שקל שלנו. זכית רק על עצם קיומך, גם אתה זכית שם, גבר. אתה רוצה לקבל 20 שקל? בטח, אחי. היידה. מה הפייפל שלך? מה הפייפל שלך? תרשום לי פה בצ'אט. אין לי פייפל, מה אתה רוצה? תכתוב את הפייפל עכשיו. אני כותב עכשיו, רגע. אם אני לא טועה... מה אם אתה לא טועה? תחבר אליו, שתקבל את הכסף. We are בודקים. אוקיי, שלח את המייל. יאללה, שלח מייל. מייל? סבבה. של הפייפל. לא סתם מייל. של המייל. אתה מחובר לפייפל שנתת לנו? שלחתי לך. אמא, קיבלת? קיבלת? לא קיבלנו. מה לא קיבלנו? תבדוק. תבדוק שוב, תעשי רענן. אמא, תעשי רענן. טוב. ביי. מה ביי? מה ביי? לא, ביי, דקה, אני קשה לאבא שלי. של מי החשבון פייפל הזה? של ההורים שלי. זה ההורים שלך, אתה בטוח? אתה לא מאומץ? יש מצב, אני אבדוק. אבא, אני מאומץ. קיבלת כסף בפייפל עכשיו? לא קיבל. שלחתי למייל שנתת לי. נתת מייל לא נכון. נתת לי מייל לא נכון ושלחתי. אתה היית אמור לקבל 20 שקל, אחי. לא משנה, אבל שימו אותנו בסרטון, כי אנחנו מצחיקים וכל זה. מה לא משנה? רגע. של מי המייל שנתת לנו? למי שלחנו כסף? של אמא שלי זה אמור להיות. אבל קיבלת או לא קיבלת? תבדוק רגע. יש מצב. מה יש מצב? כן או לא? איזה ילד אבוד. זאת אומרת, פסטיבי וגיא טבעי ביחד. אמא.
הגיע, הגיע, אחי. וואו! וואו! הוא הביא אותנו! איזה חצוף! איזה חצוף! מי שלא יודע, הקורא שלי, סיבה את זה? הפך לי... איכס, אחי. מסטיגים. לא, אני ארוג אותך. יחלה אולאו. יחלה אולאו. תקשיב, תקשיב שנייה. האתגר שלך מתחיל מעכשיו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, למה? עולים אותנו. טוב, חברים, עולים ל-60 שקלים. 60 שקלים, אוקיי. אנה זק. תקשיבי, יש לנו אתגר בשבילך. אנחנו על 60 שקלים, את מוכנה? 60 שקלים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. טוב! הצלחת לא למצמץ 10 שניות ואת מקבלת 60 שקלים. לא הבנתי מה? קיבלתי 50 שקלים? 60! 60! טוב, תשלחי לנו את הפייפל שלך. מה הפייפל שלך? אין לי. לא, לא, את חייבת. תפתחי פייפל. יש לחברה שלך פייפל? מה 055? מה? לא מספר טלפון. פייפל. סתם נותנת נתונים. אני אוהבת צבע סגול, 1.83 מטר. מה הפייפל שלך? לא מה... מה מחפשת להכיר? סמסונג, גסר. מה זה? אתם מסחרת לי את הערוץ סרטון? הלו? תבחרו מי יותר חכמה ביניכם ותביא לנו פייפל. פייפל. רגע, אנחנו עולים לסרטון, לא הבנתי. כן, אתם כבר בסרטון, אבל רוצים להעביר לכם את הכסף. אתם הכסף. את רוצה תהילה במקום כסף? נו. טוב, אז אתה רוצה... מנו, מנו, איך מעבירים לכם את הכסף? מנו! אני אבוא הביתה. תבוא. אני לא יודע של מי, אבל אני אבוא הביתה. טוב, אנחנו מעדיגים את האינסטגרם. אוקיי, אני אשלח לך הודעה באינסטגרם ואת כל הפרטים של התשלום. אוקיי. יאללה, אוהבים אתכם. ביי. ביי, נחכה. טוב, חברים, עולים ל-70 שקלים. 70 שקלים. שתים לך מהכיס. גבר! יש לנו אתגר בשבילך, תתאפס מהר מהר, אתה מוכן? אנחנו על 80 שקלים. אתגר מתחיל עכשיו! 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 טוב! טוב! טוב, אחי, הצלחת לא למצמץ 10 שניות, קיבלת 80 שקל. אשכרה. מה? מה ששמעת, אתה צריך למצמץ מדי פעם, זה לא בריא לעיניים. נכון. עד עכשיו לא מצמצת. אנחנו עושים את... תודה רבה. אנחנו עושים את אתגר למען הדעת המודעות להעלאת... למצמוצים, כן. אנחנו רוצים שאתם שם בבית תדעו שצריך למצמץ לפחות פעם בעשר שניות. לפחות. תביא את הפייפל שלך. מה הפייפל? מה? מה? למה שתעביר אותנו? טוב, אנחנו על 90 שקלים. בוא נרוץ, יש לנו עוד שתי מדרגות להגיע ל-100 שקל. כולה לא למצמץ. עשר שניות. לא למצמץ, מה הבעיה? בלי לדעת מה האתגר. תקשיב טוב. האתגר שלך מתחיל עכשיו על 90 שקל. 90 שקלים. מוכן? 10. אוי, חדש, חדש, חדש. חדש, 10. 9. חדש, חדש. 10. 9. 8. לא! זה היה חצי, זה... עוד אחד, עוד אחד. לא, לא, לא. 10. לא, לא, לא. מה הוא אמר? תחזר, תחזר. מה אמרת? הפסדת. תקשיב, יש לנו אתגר בשבילך. אנחנו על 100 שקל. האתגר שלך מתחיל עכשיו. 10. לא, לא, חדש, חדש. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, אני לא יכול לדעת, מה עושים? אתה תעזור לנו לשפוט. הצלחת או לא הצלחת? הצלחת או לא הצלחת? לא הצלחתי. ויתרת על 100 שקל, אחי. אתה יודע מה, בגלל שאתה גבר ואתה כנה חדש. יא, אוקיי. 10. 9 8 10 9 8 7 לא, טוב, מצטערים, אנחנו לא נורא. יכולת לזכות ב-100 שקל, אבל... מצמצת. אם לא היית ממצמץ 10 שניות, היית מקבל 100 שקל. 10 9 חדש, 10 עוד פעם 3, 4 ו... 10 9 8 שבע! חדש, חדש, הכל טוב, נו, באמת. 10, 9, 8. איי, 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 זה הדאבל מצמוץ. אחי, אבל למה? אבל רוצים. תקשיב, תקשיב. אוקיי. אוקיי. אנחנו הולכים לעשות לך אתגר משוגע על 100 שקל, אבל משהו נועז רצח. מפחיד.
נו. אתה מוכן? רגע, רגע, אני צריך להגיד לי שאתה מוכן לזה. נו, אבל דקה, מה זה? חכה! אתה מוכן לאתגר? תענה, אתה מוכן או לא? אני מוכן לאתגר, נו. כן, תסתכל עליי, אתה מוכן? כן, מוכן, מה אתה רוצה? נו. אז קיבלת. קיבלת. בסדר. זהו. זהו. אמרת בעצם. מה? מה? למה שמעבירים אותנו פעם שישית? למה עושים את זה, אחי? חבר'ה, מי שמעביר אותנו לא מקבל. יש לנו אתגר משוגע על 100 שקל. אתה מוכן לזה? אתה מוכן? זה משהו פסיכופתי, משהו... רגע, אתה מוכן לאתגר שלנו על 100 שקל? אתה מוכן? הולך. אוקיי, נראה לי, אתה בטוח שאתה מוכן לזה? מיליארד אחוז. אוקיי, אז קיבלת. זהו. זה היה אתגר. קיבלת. That's it. זה היה אתגר, אחי. איזה גדול. לא, זה לא אמיתי, אה? זה אמיתי, אמיתי, אמיתי. מה הפייפל שלך? בוא נוכיח שזה אמיתי. דקת, האמת יש לי כמה, אני יודע מה? אבל רגע, רגע, לפני שאני מעביר לך את הכסף, תודה שזה האתגר הכי קשה שלך בחיים. אתה לא מבין איזה קשה, את האמת? אוקיי. מוכן? אוקיי, מה זה? רגע, שנייה. אוקיי, שלחתי. תבדוק, תעשה רענן. וואלה, קיבלתי. היידה! האתגר הכי קשה שעשית בחיים שלך. היית, אהבתי את הנחישות, איך התאמצת באתגר. התמדה. כמו שצריך. הוכחת שקשה לעשות בחיים כסף. הוכחתי פה סקילס רציני, מה? אני... אתה יודע, אני בחור מוכשר. אני הופתעתי, אני הופתעתי. יאללה, אוהבים אותך. יאללה, ביי. יאללה, ביי. אח שלי. טוב! וואו. סכם לנו את זה. איך מסכמים כזה דבר? ארבע, שלושה אנשים לא רצו לקבל פשוט הכסף, לא האמינו שניתן להם את הכסף. למה לנתק, חבר'ה? אתם רואים אותנו, למה לנתק? מוגזם רצח. בעיות שלכם. 15,000 לייקים אתם מקבלים חלק ב' של הסרטון הזה. אם אתם רוצים לדעת מתי אנחנו עושים את הסרטונים האלה באומיגל, פשוט תירשמו שלכם כאן למטה את האינסטגרם שלנו בסטורי, אנחנו מעלים כשאנחנו מתחילים לצלם את הסרטונים האלה. תישארו יפים! פרינקפסים!